הצגתי אותך בתור זה שרץ לראשות הממשלה. וטכנית זה נכון, כל ראש מפלגה שנמצא במשחק, אבל אתה לא תופתע אם אני אגיד לך שזה לא יקרה הפעם. לא, אני גם אמרתי שזה לא יקרה. אמרתי שאני לא באמת רץ לראשות הממשלה, אני ויש כולם רצים לראשות הממשלה. שלי רץ, ציפי רץ, מופז רץ, ביבי רץ, רק אני לא רץ. רק אתה לא רץ. יהיו המון ראשי ממשלות ואני. כמו מפלגת העבודה, כולם ראשי המפלגה. אבל השאלה השנייה היא, אם אתה לא תהיה ראש ממשלה, אני מניח שאתה לא נכנס לפוליטיקה כדי להיות אופוזיציה. אתה כן רוצה להיות בקואליציה הבאה ולהשפיע על כל מה שעכשיו הצגת. תראה, אני יודע מה אני רוצה, שזה הישג פוליטי, הבנתי. לא חשבתי שזה הישג פוליטי. ואני לא יושב בממשלה שלא תיתן לי את זה, ואני כן יושב בממשלה שכן תיתן לי את זה. יש חמישה דברים, היות בעיניי חמשת הדוגמאות המובהקות לאיך הפוליטיקה הישנה הרסה את חיינו, וחמשת הדברים שאני רוצה לשנות הם, קודם כל השוויון בנטל, כי זה חסר היגיון. דבר לא יכול להיות שלחצי מהאנשים, איזה חצי? חלק מהאנשים שנמצאים פה יהיה זכויות וחובות מסוימות, ולכן האחרים יהיו זכויות אחרות וחובות אחרות. אז השוויון בנטל. זה החינוך. לא יכול להיות שלמגזר מסוים יהיה כיתות של 17 ילדים, ובמגזר אחר כיתות של 40 ילדים. זה הדיור, מה שהסברתי פה, אנחנו צריכים לזרוק לפח את הקריטריון של ותק בניסויים, להחזיר את מיצוי כושר הסתכרות, לעשות פרויקט של דיור להשכרה של 150 אלף דירות, אני לא אעלה אתכם בפרטים עכשיו. אז זה הרביעי, וזה הורדת יוקר, השלישי, הורדת יוקר המחיה, שגם היא מושפעת מהחיים הפוליטיים. החשמל עלה ב-20%. למה? כי מפלגת העבודה לא תתעסק לעולם עם הוועד של עובדי חברת חשמל, כי זה המפלגה של ההסתדרות. והליכוד לעולם לא יתעסק עם תאגידי הגז, כי זה התורמים הגדולים שלהם. אז ככה זה עובד. והדבר האחרון זה גודל הממשלה. לא יכול להיות שנמשיך עם ממשלות של 35 שרים, מספיק 18 שרים, כדי שכספי המיסים שלנו יעבדו בשבילנו. ואת כל מה שאתה הצגת עכשיו, אפשר להתייחס אליהם כאל קווים אדומים שלך? כן, אלה ההתחייבויות שלנו לבוחר, בשביל זה אני הלכתי לפוליטיקה, אני לא מבקש תיקים. תחשוב כמה זה יהיה משעשע, אתה מכיר את החיים הפוליטיים. מישהו שנכנס לחדר של מסע ומתן קואליציוני ואומר, שלום, לא באתי לדבר על התיקים. באתי לדבר על מה אני רוצה בשביל הציבור. אני רוצה בקווי היסוד את אלה ואלה הדברים.